הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה. אנחנו בפרשת משפטים, עמודים קכ"ז עד קכ"ט. למדנו מאמר נדר ושבוע. שבוע היא השכינה. היא הבת היחידה שנקראת שבועת השם. ונדר היא בחינת בינה. שבוע אינה חלה, אלא על דבר שיש בו ממש. מה זה נקרא ממש? ממש זה נקרא רצון לקבל. שאפשר לפעול עם הרצון לקבל. מצד האור, זה נקרא מדרגת חוכמה. אפשר... לעומת זאת נדר, הוא בא, הוא חל, אפילו על דבר שאין בו ממש. אין בו ממש, הכוונה היא על מוכין, שאין עדיין גוף, שהרצון לקבל, המלכות עדיין לא פועלת ממעלה למטה. לכאורה, אם אין רצון לקבל, אין בכלל על מה לדבר. אנחנו מדברים רק מטעם מסגרת הרצון לקבל. רק בתוך מסגרת הרצון לקבל, יש לנו בית הבחנות. הבחנה של צד הנשמה וצד הגוף. צד הנשמה היא מדרגת בינה, צד הגוף הוא מדרגת מלכות. כאשר אנחנו מדברים מצד הגוף, ואנחנו באים להישבע, השבועת שקר היא דבר חמור מאוד. ואסור להישבע לשקר. מה היא שבועה אם כך? שימוש ברצון לקבל. לאחר שנתקן עולם הצילות, וכך בנוי האדם, יש לו צד שהשבועה שמה לא יכולה להתקיים. ויש לנו שמירה לא להישבע שם. וזה מקום שנקרא מחזהו למעלה, שזה מקום של חסדים מחוסים. השבועה שיכולה להיות היא רק במקום שאפשר לקבל חוכמה. והשבועה הזאת היא ברית שבועה, שכמו שראינו אצל רות ובועז, שהשבועה באה בבחינת הרגליים, בבחינת היסוד. והיסוד הוא בחינת השבועה. למה היסוד? שהוא גם הצדיק. מכיוון ששם, במקום הזה של היסוד, הוא שייך למחזהו למטה, ושם אפשר לקבל חוכמה. הוא מהווה את הצד הגוף. מחזהו למעלה זה כמו אוויר, רק צד האוויר ולא עברי האכילה, לא עברי הרביעה. שם עדיין אין מדרגת חוכמה. זה כמו מדרגת נשמה. אז גם בגוף יש לנו כנגד הנדר את המחזהו למעלה, שזה כמו הנשימה, שזה דבר רוחני. לכן הנשימה בגוף היא כן דבר רוחני. לעומת זאת, עברי הרביעה היא כדבר גופני. בדבר הגופני שייך שבוע. הצדיק שמהווה את הברית, בו הוא מייצר לנו את הקשר בין השמיים לבין הארץ. הוא מייצר את הקשר בין העליונים לתחתונים. אם אתה פוגם בקשר הזה, כאילו פגמת בבורא יתברך, פגמת גם בשמיים וגם בארץ. לכן צריך להיזהר משבועה. השבועה היא באה על אותה ברית שאדם חייב לקיים את אותו קשר בין התחתון לעליון. היא יותר נמוכה מכיוון שהנדר נמצא בגר, בגימל ראשונות. הכותל המערבי, רק כדוגמה, הוא נקרא כף וב, מהמילה כותל, ותל. כף וב זה שם הוויה. תל זה חמש פעמים אלוקים. כנגד המלכות, אותיות מנצפח, שם האותיות הסופיות המהוות את המלכות, שהשם אלוקים הוא רואה על דין. וזה נקרא הכותל המערבי, כי נמצאת במערב, והמערב זה מבחינת היסוד שהמלכות כלולה בו. הכותל המערבי, אם כך, מהווה כמו את בחינת הצדיק המקשר בינינו לבין העליון. ושם מתבטאת אותה צדיקות, אותו בחינת היסוד שנקרא הכל. עוד אנחנו יכולים לראות את זה בבחינת כל אשר בשמיים ובארץ.
כל הוא נמצא בשמיים ובארץ, למה הוא דומה? הוא דומה לקוץ של הדלת. הקוץ של הדלת מקשר בין הגומל חסד לדלת. כי הגומל חסד שהוא צד הבורא, לא יכול להיות קשור לדלת, אלמלא אותו קוץ של הדלת שמקשר אותו. אחרת הדלת הזאת בלי הקוץ תהיה רש. ואז הוא יהיה בבחינת גר בארץ נוכריה. והוא יהיה כמו בגירות. עוד למדנו את המושג שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואחד, למדנו בהקדמת ספר הזוהר, ומביא את זה גם פה במאמר הזה, שא' וח' זה תשע, במילה אחד. שזה כנגד תת ראשונות. והדלת היא כנגד המלכות. מה מחבר ביניהם? אותו קוץ של הדלת. שזה מחבר בין הקדוש ברוך הוא, שזה בבחינת התת ראשונות שזה הרצון להשפיע, לבין המלכות שהיא רצון לקבל. אלמלא הדלת זה יהיה המילה אחר ולא אחד. ואז אותם אלה שלא שומרים על הקוץ הזה של הדלת, זה נקרא שהם אומרים השם חס ושלום אחר. למה אחר? כי הם לא שומרים על בחינת הצדיק. והצדיק זה אותו קוץ שמחבר בין שמיים לארץ, בין העליון לתחתון. ואיפה לא שומרים עליו? כשנשבעים לשקר. ולכן שבועה לשקר מנתקת את הקדוש ברוך. בועז אמר ונשבע, חי השם שכבי עד הבוקר. למה חי השם? כי השבועה תלויה בבחינת היסוד. שחי זה נקרא יסוד. למה נקרא יסוד? בבחינת, יש לזה הרבה מובנים, אבל אחד המובנים הוא שחי זה בבחינת אור ישר ואור חוזר, בבחינת היסוד, שללא אמרנו זה תשע בחינות, זה אור ישר ואור חוזר, זה נקרא חי. עוד שזה שלוש פעמים שש, שזה כנגד ג' קווים, של בחינת היסוד, שכולל את כל הזעיר אנפין. אנחנו יודעים שיוסף הצדיק הוא בחינת היסוד, שהוא גם קיבל מהתפארת את הכוח לחבר בין כל האחים וגם בין כל אומות העולם לבחינת העליון. הצדיק הוא גם זה שיחבר אותנו לאומות העולם אחר כך. לכן גם ספר התורה שמחבר אותנו לבורא יתברך, גם הוא כמו צד הצדיק שאסור להשתמש בו. כל מי שמשתמש בו פוגם בו. אסור להשתמש בצדיק, אסור להשתמש בספר תורה לשימוש אישי, אלא הוא נקי, כי יש בו את בחינת אותה שבוע. יום הכיפורים, ספר התורה הוא לא כמו שבוע, הוא כמו נדר. זה שאי אפשר להשתמש בו, זה אומר שאנחנו לא יכולים לתת לו תנועה מצידנו. מה נותן תנועה? מה שנותן תנועה זה הנקודות. נקודות מניעות את הכלים. לכן אנחנו שמים לו רק כתרים לאותיות בספר תורה. כי אסור להשתמש בו. העולם הבא, אומרים חז"ל, אין בו אפילו, אין בו אכילה ולא שתייה, ולא תשמיש המיטה, אלא צדיקים יושבים ואת רותם בראשם. כך הוא יום הכיפורים למשל. והוא בבחינת נדר. נדר הוא בניין עולם הבא. זה כמו בניית התודעה העליונה, אין בה שימוש. זה כמו מחשבה מופשטת. זה כמו מחשבה שהיא מעבר לעולם הזה. זה נדר. כמובן שאסור לפגום בו. אסור לפגום בהשקפה. זה דומה ליום הכיפורים, זה צד של טהרה. נדר הוא עולם הבא, בינה. היא עולה על שבועה, וכמו שאמרנו, חל על דבר שאין בו ממש. הבינה לא צריכה יסוד כדי להתקיים עליו.
שהוא ברית. לא צריך ברית, אלא המין עומד בפני עצמה. גם אם אתה לא יכול להוכיח אותה במעשה, ואתה אומר, למשל, אני מאמין שיש בורא ושאני צריך לאהוב אותו, וזו האמונה שלי, ואני יכול לנדור שזה ככה, גם אני לא מצליח לפעול את זה עדיין, זה לא מקלקל את זה שזה ככה. זה יותר קשור לצד האמונה, לצד התארה של, כדי להאמין בזה אני צריך לעזוב את עצמי לגמרי. כדי להאמין שהכל יתכפר לי, ובנקודה הפנימית שלי, מעבר לנקודות החיצוניות, ביום הכיפורים שביטלתי אותם, אני טהור ושלם, וקשור להשם. כמובן שעוד יש הרבה מה לדבר על נדר בשבועה, אבל רק נחזיק את הידיעה שנדר זה כנגד הבינה, כנגד המחשבה, כנגד עולם הבא, ושבועה זה כנגד הממשות, כנגד עולם הזה, כנגד הרצון לקבל, כנגד הגוף, ששם חשוב לשמור על הברית, כי היא המקיימת את השבועה. ולא כדאי להישבע, היכן שאי אפשר לעמוד בברית. עד כאן היום, תודה רבה.